יואבי, אל תבלע. אז למה אבא? שתור. חיים. כן. דסקינט זית וזדימאס, מחתה יאויכת. אמרתי. שתור, אתה בטוח שמתחיל ב-8:20? 100%, כתוב בעיתון וגם יש הודיעו. לא, אז תגמור, תגמור. כמה זמן עוד יש? חיים, אל תבלע. רחל, מותק שלי, אני חולה על כדורגל, אני משוגע על כדורגל, מה אני יכול לעשות? נותנים לי פעם בשבוע משחק השבוע, תני לי את 40 דקות האלה ואחרי זה אני שלך. גם אני שלך. שטור, נותנים היום גמר הגביע האנגלי, מנצ'סטר יונייטד נגד ליברפול, תגיד לה. מה היא מבינה? איך נכנס ביום שבת בובי צ'רלטון לתוך ה-16 בין 42 בגילי, חותך מצד שמאל לצד יואבי. אבא, דקה להתחלה. אוי ואבוי לי. רחל, הבוטנים והגרעינים. במקום. אם הם יתנו פה את המשחק שהם נתנו נגד טוטנאם, יהיה גדול. איזה קונצרט, איזה קונצרט. רחל, אני אוהב אותך. גם אני. שטור, קח גרעינים. שקט בבית! הערב, במקום משחק השבוע, משדר מיוחד. האופרה למרמור מאת פרלש. במוצאי שבת נותנים אולי מבט ספורט בטלוויזיה וביום שלישי יש כדורגל בערבית. רשות השידור מציעה שפע של תוכניות רדיו וטלוויזיה. אתה הוא הבוחר את הזמן והמקום להנות משידורים. שלם את אגרת הרדיו והטלוויזיה.